פרק כ"א. ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי אשר ביזרעאל, אצל היכל אחאב מלך שומרון. וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך והיא לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי, ואת תנה לך תחתיו כרם טוב ממנו, אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מאדוני, מיתתי את נחלת אבותי לך. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזעף על הדבר אשר דיבר אליו נבות היזרעאלי, ויאמר, לא אתן לך את נחלת אבותי. וישכב על מיטתו, ויסב את פניו, ולא אכל לחם. ותבוא אליו איזבל אשתו, ותדבר אליו, מה זה רוחך שרה, ואינך אוכל לחם? וידבר אליה, כי אדבר אל נבות היזרעאלי, ואומר לו, תנה לי את כרמך בכסף, או אם חפץ אתה, אתנה לך חרם תחתיו. ויאמר, לא אתן לך את כרמי. ותאמר אליו איזבל אשתו, אתה תעשה מלוכה על ישראל, קום אכול לחם ויטב לבך, אני אתן לך את כרם נבות היזרעאלי. ותכתוב ספרים בשם אחאב, ותחתום בחותמו, ותשלח ספרים אל הזקנים ואל החורים אשר בעירו, היושבים את נבות. ותכתוב בספרים לאמור, קראו צום, והושיבו את נבות בראש העם, והושיבו שיניים אנשים בני וליעל נגדו, ועידוהו לאמור, ברכת אלוהים ומלך, והוציאוהו וסיכלוהו וימות. ויעשו אנשי עירו הזקנים והחורים אשר היושבים בעירו, כאשר שלחה עליהם איזבל, כאשר כתוב בספרים אשר שלחה עליהם. קראו צום, והושיבו את נבות בראש העם, ויבואו שני האנשים בני וליעל, וישבו נגדו, ויעידוהו אנשי הבליעל את נבות נגד העם לאמור, ברך נבות אלוהים ומלך, ויוציאוהו מחוץ לעיר, ויסקלוהו באבנים וימות. וישלחו אל איזבל לאמור, סוכל נבות וימות. ויהי כשמוע איזבל כי סוכל נבות וימות, ותאמר איזבל אל אחאב, קום רש את כרם נבות היזרעאלי, אשר מאין לתת לך וכסף, כי אין נבות חי כי מת. ויהי כשמוע אחאב כי מת נבות, ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות היזרעאלי לרשתו. ויהי דבר אדוני אל אליהו התשבי לאמור, קום רד לקראת אחאב מלך ישראל אשר בשומרון, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו, ודיברת אליו לאמור, כה אמר אדוני, הרצחת וגם ירשת? ודיברת אליו לאמור, כה אמר אדוני, במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילוקו הכלבים את דמך גם אתה. ויאמר אחאב אל אליהו, המצאתני אויבי. ויאמר מצאתי, יען התמכרך לעשות הרע בעיני אדוני. הנני מביא אליך רעה, וביערתי אחריך, והכרתתי לאחאב משתין בקיר, ועצור ועזוב בישראל. ונתתי את ביתך כבית ירבעם בן נבט, וכבית בעשה בן אחיה,
אל הכעס אשר יכעסת ותחתי את ישראל. וגם לאיזבל דיבר אדוני לאמור, הכלבים יאכלו את איזבל בחיל יזרעאל. המת לאחאב בעיר יאכלו הכלבים, והמת בשדה יאכלו עוף השמיים. רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני אדוני, אשר הסתת אותו איזבל אשתו. ויתעב מאוד ללכת אחרי הגילולים, ככל אשר עשו האמורי, אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל. ויהי כשמוע אחאב את הדברים האלה, ויקרע בגדיו, וישם שק על בשרו ויעצום, וישכב בשק ויהלך את. ויהי דבר אדוני אל אליהו התשבי לאמור, הראית כי נכנע אחאב מלפני, יען כי נכנע מפני, לא אבי הרעה בימיו, בימי בנו אבי הרעה על ביתו.